שלום וברכה, היום נלמד הלכה בדיני ישיבה בסוכה, שינה בסוכה. רבותינו אמרו, כתוב בפסוק, בסוכות תשבו שבעת ימים. רבותינו דרשו, תשבו כעין תדורו. הישיבה כמו בבית. מפה למדו, מצטער פטור מן הסוכה. מה זה מצטער פטור מן הסוכה? מה, כל מי שיש לו איזה צער פטור מן הסוכה? חלילה וחס. הכלל הוא, דבר שאני מצטער שאני נמצא בסוכה, ואם אני לא אהיה בסוכה, הצער הזה לא יהיה. אתן דוגמה. באו קבוצת אנשים, ישבו מחוץ לסוכה, מדברים, מרעישים, אני מבקש שקט, לא מתייחסים, לא מצליח לישון. או פתאום מכה של זבובים, אי אפשר לזוז, יתושים, אתה לא יכול לישון בסוכה, ואין לך, אין לך סוכה אחרת. אני אלך הביתה, אני אוכל לישון. למה? יש לי רשת בחלון. או אסגור את החלון, לא אשמע אותם מדברים. אני פטור, אני הולך לישון בבית. אבל אם יש רעש גדול, אלך לבית, גם הרעש הזה יהיה. מה לי הכה, מה לי אתה, מה זה משנה? אם אני פה או שם, נמצא שיציאה מהסוכה לא תפתור לי את הבעיה של הצער. מקרה כזה, אני לא פטור מן הסוכה. עוד דוגמה, קר מאוד. כמובן, שם סמיכות, שם הכל, האדם הזה רגיש מאוד. הוא יכול, שינה בלילה, קם, מתקרר, נהיה חולה שפעת. פטור מן הסוכה. תישן בבית. בבית, ודאי, הוא כל השנה ישן בבית. סוגר את החלון, תקופה של סוכות, פעמים שמתחיל לקור, ואז אין לך את הבעיה של הסוכה, ואז אין לך את הצער הזה, ואתה לא יושב בסוכה בגלל הצער. ולכן יהיה בבית, פתר את הבעיה. חום בסוכה, תביא מאוורר. כאילו מביא מזגן גם כן. אבל נגיד לכם את האמת. כל כך זכות להיות בסוכה. כל רגע אדם קיים מצווה. שכינה נמצאת איתו. אנחנו דנים עכשיו איך הוא ייפטר. צריך לשבור את הראש איך לא להיפטר. אבל הלכה היא, וצריך גם עם זה לעסוק לאלו שכן צריכים פתרון פעמים איך לפתור אותם מהסוכה. יהיו ברוכים וחג שמח.